השלום לכם, ברוכים השבים למיזם משדרים תרבות של משרד התרבות וערוץ 20 בשביל להגיב את כל התרבות עד אליכם הביתה. והיום יש לנו את הזכות באמת לארח שתי אומנויות, אומנויות יותר נכון, מתחומים בדרך כלל קצת שונים אבל מאוד מאוד קרובים. שלום לחני כהן זאדה, אומנית וציירת פיגורטיבית, נכון? תראו נדבר מה זה אומנית, מה זה צייר, מה זה פיגורטיבית. בכיף, בשמחה. ואורלי דיין שהיא כוריאוגרפית ומנהלת להקת המחול, אתגליה, מצפת, נכון? נכון. הגעת רחוק, את דברי תוך המיקרופון שתוכל לשמוע אותך. נכון, נכון. אז הגעת מרחוק, ואת בכלל מתלמון. אני מתלמון, כן. אז נתחיל מאורלי ככה, שככה היא כולה כאן בעננים, את אחרי חזרה, נכון? הגעת... נכון. אני עכשיו מגיעה ממשגב, ובעצם אנחנו עובדות בצפון, הרקדניות מגיעות מכל מיני מקומות בצפון, אין אף רקדנית מצפת. יש לנו משגב, חיפה, פרדס חנה. ומה הן עושות שם בריקוד? אנחנו, קודם כל, אנחנו עובדות על יצירה חדשה. חלק מתקופת הקורונה עבדנו, היו המון שינויים וחוסר רציפות וכל מיני אתגרי קורונה. אנחנו עובדות על יצירה. קיבלתי מלגה ממפעל הפיס, להקמת יצירה חדשה, ואנחנו בעצם... בקורונה? לא, לפני. אבל נאלצתי לדחות את מועד הגשת הפרויקט, בגלל שאני חליתי בקורונה, היא נכנסה לבידוד, הילדים של זאת נכנסו לבידוד, מי שהיא ילדה תוך כדי, גם עכשיו יש לי רקדנית אחת שהיא תינוקת בת חודש וחצי, אז יש לנו גם פוטונית גליה בחזרות. זה מלא מניות, אני רואה. מלא מניות. ובסוף זה קורה? מה, איפה... אני חושבת שהדלק המרכזי זה האהבה הזאת שיש בינינו, אהבה ליצירה, למחול והרצון, כאילו לשמור על הנקודת רצון הזו, כי באמת יותר היה מבחינות מסוימות כביכול קל לוותר, בפרט בשנה המאוד מורכבת הזו. הרבה מאוד מהזמן לא נפגשנו, לא יכולנו להיפגש, עשינו חזרות בזום, כן, בנינו חלק מהיצירה בזום. איך עוקדים בזום, באמת, בואי, זה לא עובר. זה לא, בית, ממש, מחול זה לא פשוט בזום. אני חושבת על סמך ההיכרות שלנו, וגם על בינינו, זה לא זה. זה לא עובד בזום, לרקוד בזום, זה, אבל כשיש רצון, אז עושים מה שאפשר, ונגיד על סולואים, על דברים קבוצתיים מאוד קשה לעבור בזום, כי אין את החוויה של החלל ושל המיקומים, אבל על סולואים, נגיד, הצלחתי לעבוד בזומים, ואפילו להתפקס ולהתמקד מאוד ככה, ככוריאוגרפית שקרם. אבל כמובן שכל זה היה על בסיס כל מה שעשינו קודם. ואת חושבת שהקורונה שינתה משהו לטובה או לרעה? קודם כל, היא כבר, זה שאני עושה יצירה שהיא הולכת להיות מצולמת, אפילו שלאט לאט עכשיו חוזרים וכבר מופיעים, אבל אני לא ערוכה עכשיו לבמה עדיין, כי באיזשהו שלב עשיתי סוויץ' בראש ואמרתי, אוקיי, אני מעלה יצירה בווידאו. אז זה כבר, האמת שזה מאוד שימח אותי, כי זה עוד, עוד ז'אנר אומנותי, עוד מדיום אומנותי, וזה מכניס עניין, זה לא רק לי יש סייקה כוריאוגרפית, זה גם הצלם והבימאי, ויש כל מיני אילוצים והגבלות, ו... אני אוהבת את השילובי תחומים האלה, תחומי האומניות שנפגשים ומשיקים. וגם יש מוזיקאית בשם הדר יעקב עם להקה שלה, של מוזיקת עולם, שנקראת עולמה. אז יש כבר מין כוח נשי מאוד עוצמתי שהולך להיות ביצירה הזאת. 4-5 נגניות, 4 רקדניות, משהו כזה... למרות הקורונה ולמרות הכל, שמחה שלא תלויה בנסיבות. איזה כיף. קודם כל, דיברת על שילוב אומנויות ועל כוח נשי, אז נשלב גם את האומנות, הציירות, הפיגורטיביות. אז חני, איך עברה עלייך כל הקורונה הזאת? היה לי את המזל לסגור את הארוחה ממש לפני. את הארוחה מאוד גדולה, שהייתה נקראת מים נוקבין. ויצא ככה שאחרי תערוכה גדולה הרי יש איזה כזה נפילה כזאת, איך ממשיכים מכאן, אז בדיוק עם זה, עם הקורונה כבר זה השתלב ביחד כל המעמד הזה של מה לעשות עכשיו.
אז מה שהתחלתי לעשות זה בעצם לצאת מהבית לטבע. יש סגר, איך לצאת מהבית? לצאת לאיפה שאפשר, לגינה. כאילו, ממש, אנחנו גרים ביישוב, אז היישוב הוא ממש על ספר הטבע, כמו שאומרים. ולאסוף פרחים, וכל יום פשוט לצייר איזשהו פרח חדש שמצאתי בחוץ. ואת זה הייתי מפיצה, משלחת בוואטסאפים ושלחת בפייסבוק, וככה בהתחלה את הסגר הראשון שהיה באמת הכי קשה מעיק מבחינת התחושה של כולם, אף אחד לא יודע מה הולך ומה זה הולך להיות בזה, אז ככה זה עבר בעצם כל יום ציור חדש כזה, וזה חיבר אותי לעניין הזה של החוץ, כי לפני כן מאוד התמקדתי בציור של כלים. של כלים? כן, בעיקר, לא דווקא כלים אלא יותר חפצים, דברים, החפצים שציירתי היו סמל לכל מיני רעיונות רוחניים, בעיקר משיטת ימימה, שאני יודעת שאורלי גם... גם את לומדת ימימה? היא גם בתחום. האמת שזה DNA של כל מה שאני עושה. אפשר, אנחנו ממש יכולים לדבר על זה. כן? כן, כן, בהחלט. תעשו אחרי זה קורס ימימה ביחד. יכול להיות. נכון, לגמרי. אולי זה יצא משהו. איך זה מתוך הימימה? איך ימימה דווקא משפיעה על היצירה שלך? קודם כל, היצירה עצמה, תהליך היצירה, מה שגיליתי זה שאותם כלים שימימה נותנת להתנהלות מול היום-יום, זה אותם כלים שאנחנו צריכים עבור יצירה, עבור ציור. כל מיני מילים כמו מידת רוחק והתבוננות, וכן. וואי, אתם ממש משלימות אחת השנייה פה. כן, כן, זה כבר, קודם כל זאת הפתעה מדהימה ומשמחת. ישר יודעת על מה אני מדברת, נכון? כן. כן, זאת אומרת, כאילו, כשאתם מיוצרות שניכן מתוך ימימה, זה די מגיע מאותו מקום? כנראה, כן. מסתבר ככה, וזה באמת עוזר לנו... אני מכירה קצת את היצירה של אורלי, כי אני עוקבת אחריה בפייסבוק כבר כמה זמן, וראיתי לפני שנתיים, אני חושבת, איזשהו, כן, משהו שממש היה מפעים. מאוד נהניתי מזה, אז... כן, אני חושבת שזה עוזר לנו בעצם ליצור את ההרמוניה הזאת בתוך היצירה. זה בעצם מה ששיטת ימימה אומרת לנו, תעשו מהחיים שלכם יצירת אמנות. אז אם החיים הם יצירת אמנות, אז גם היצירת האמנות האמיתית כביכול היא גם נזכרת מזה. אז למה עברת דווקא מחפצים לטבע? לטבע. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי, זה היה תערוכה מאוד גדולה, שעבדתי לה הרבה זמן, וגם זה היה רצף כזה של תערוכות, והרגשתי שאני לא רוצה עכשיו לחזור על עצמי, אני רוצה לעשות משהו חדש. וזה מין שלב כזה שאתה עזבת את מה שאתה יודע ועכשיו אתה צריך משהו חדש והמעבר הזה הוא לא קל. סתם אני אזכרת מה שמשה רבנו ביקש על מנהיג לעם, הוא רוצה מישהו אשר יוציאם ואשר יביאם, כי המעברים הם קשים. אז הייתי צריכה מישהו שיביא אותי. אז באמת כל יום האיסוף הזה של הפרחים חיבר אותי לחוץ. ומה שעוד יותר חיבר אותי לחוץ זה התפילות שהתחילו להתארגן ממש ברחוב, ליד הבית. כולם מכירים את זה, כולם כבר דיברו על זה הרבה וצילמו את זה הרבה. נראה לי ציירת את זה, לא? וגם, נכון? בדיוק, זה מה, עכשיו אני עובדת על בעצם סדרה של ציורים בנושא הזה, אז שני ציורים כבר סיימתי והם יצאו, ועכשיו אני עובדת על השלישי. אני לא יודעת עד כמה אני אמשיך עם זה, אבל בינתיים זה מה שעכשיו מעניין אותי. זה שילוב של דמויות בתוך נוף, כאשר תמיד יש התלבטות מה הנושא. האם הנוף הוא הנושא או הדמות היא הנושא. אז פה זה התפילה, התפילה זה הנושא. והנוף והדמויות ביחד מצליחות להעביר את העניין הזה. את מרגישה שהפך להיות יותר רוחנית בעקבות הקורונה? זה נשמע ככה. אני במסע רוחני מתמיד, אז אני מקווה שכל יום אני נהיית יותר רוחנית. וכשבעצם גם את אומרת שאת הולכת לימימה, איך ימימה מגיע מציור למחול? אז קודם כל, אני זכיתי ללמוד אצל ימימה קצת מעל עשור. אז גם לפני שחזרתי בתשובה, או תוך כדי תהליך התשובה, באמת הייתי כל הזמן משליחה את הלימוד ואת החוקיות של הלימוד, גם כשרקדתי בלהקת מחול, על המחול, על עבודת הגוף ממש. אז כאילו נוצרה לי איזושהי שפה כזאת, פנימית, שהיא פשוט ככה אני עובדת. זה קשור
ממש לא כלים, מידת רוחק, נוכחות, כל מיני כלים שאני ממש מתרגמת אותם לשפת התנועה. הקורונה ממש הצריכה המון גמישות, המון לוותר על איך ראיתי את זה, וכמעט נגמרה היצירה וכמעט צילמנו, והנה אני חליתי, כאילו המון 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 גמישות ולא לוותר. מצד אחד, את יודעת, מה שאת אמרת נורא הזכיר לי התמדה, כל יום לצאת לשדה, לכתוב פרח, לצייר ציור, להעלות אותו ולשלוח אותו. אז גם כשהייתי חולה ולא קיימתי חזרות, אז כתבתי על היצירה, אז חיפשתי שם, אז חשבתי על איזה צבעים, מה פלט הצבעים שיש ביצירה. כאילו הייתי בקשר עם היצירה, כשאני לא בקשר עם הרקדניות, והם סוג של החומר, כאילו, שאיתו אני עוצרת, אבל בעצם יש עוד דברים, יש המון רוח ביצירה, יש תהליך שאנחנו עוברים, כאילו, אופן התהליך הספציפי שמוליד יצירה, הוא ממש נמצא ב-DNA של היצירה. אז הרבה חופש. חופש זה גם מהמילה חיפוש, כאילו, הרבה הרבה חיפוש, הרבה... וזה בשבילי גם היה מין מרחב כזה, עם כל האינטנסיביות של כולם בבית, ולומדים בבית, וזומים, וזה כאילו הייתי יכולה להיכנס לזה מקום שאני כזה מפליגה עם עצמי, ואני בקשר עם העולם הפנימי שלי, ואני מנכיחה אותו ביצירה. אורלי בעצם מדברת על חיפוש, שזה, את יודעת, בסופו של דבר חופש, חופש וחיפוש. גם את מרגישה את זה אצלך ביצירה, חני? כן, כל הזמן. כן? כל הזמן. כל ציור זה חיפוש חדש. או סתם תירוץ לצאת מהבית? אני הרבה עובד בבית. רוב העבודה זה בתוך הבית. זהו, הקורונה, כאילו את עובד גם ככה בתוך הבית, אז הקורונה לא אמורה לשנות לך יותר מדי. נכון, נכון. מבחינה הזאת דווקא אחד החברים הצעירים שלי אמר לי שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים, המגפה הזאת. מכריחים אותנו לשבת בבית, לא להיפגש עם אף אחד. אבל אז את יחד לצאת החוצה. כן, אני יצאתי בשביל ה... יצאתי בשביל לחזור, אבל בשביל לחזור עם תאונה, לחזור עם משהו שאני יכולה עכשיו לעשות איתו משהו. ארבע קירות שלנו זה לא מספיק. כל הזמן צריך כאילו לקבל משהו מבחוץ כדי לתת מעצמנו הכי הרבה שאפשר. רק תזכיר לי את השאלה הראשונה ששאלת. אני חייב לשאול מה זה, רוב הצופים הבית בטח לא מבינים מה זה פיגורטיבי. אוקיי. אוקיי, ולמה את אומרת שאת, אני אמרתי בהתחלה, את ציירת. את אומרת, לא, אני אומנית, לא, אני אומרת לך את אומנית, אומרת, לא, אני ציירת. למה חשוב לך הדיוק הזה? לא, קודם כל, אני כן מגדירת עצמי אומנית, אבל גם ציירת. כי זה שתי הגדרות שהן מאוד מאוד גדולות. הציירת היא הגדרה ענקית, כי יש כל מיני סוגי ציור, ואז אני מדייקת את זה עם הפיגורטיבי, שזה אומר שאני בעצם מקבלת השראה על הציורים שלי ממה שאני רואה. והציורים שלי מביעים משהו שאפשר לזהות, הם פיגורות. זאת אומרת, כמו שלצייר את השולחן הזה, ויהיה עציץ ושלוש כוסות. כן, כן. וכדי לצייר אותו, אני אתבונן בו. לרוב אני לא אצייר מהדמיון כל כך, אלא אני אראה אותו, ואז... את כאילו לא... אני למד את המציאות, וממה שאני לומדת, אני מציירת. והוא לא חייב להיות מולך כל הזמן? בשביל להתבונן בו, חייב להיות מולי כל הזמן, כן. ויש לך מקום לדמיון שלך, או לתת, את יודעת, את הפרשנות שלך לנגיד הדבר הזה? כן, כן. העניין הוא שההשראה היא הבסיס, אבל לזה אני יכולה להוסיף את הדמיון שלי ואת הרעיונות הנוספים. וגם לעזר בתמונות, נגיד. עכשיו, במיוחד שעם העבודה הזאת בחוץ, אז אני משלבת בעצם בדמויות שלא נמצאות עכשיו בנוף. אז אני כן יכולה לצייר את הנוף, אבל אני צריכה אחר כך לא... להוסיף לזה את הדמויות שצילמתי במקום אחר. ופיגורטיבי, איזה עוד תחומים יש ב... אני יודע שבמחול, תכף נדבר על מחול, שיש מודרני, נכון, קלאסי וכו', בציור איזה... איזה יש? יש ציור מופשט, יש ציור... יש כאילו מלא סוגים, כל אחד... ולמה דווקא לקחת פיגורטיבי ולא, לא יודע, אתה יודע, דברים אחרים? למה לא מופשט, נגיד? קודם כל, כשהלכתי ללמוד לצייר, זה מה שהלכתי ללמוד, כי הרגשתי שזה השפה הכי בסיסית של הציור. רציתי לדעת את כל האותיות, ואיך בונים מילים, ואיך בונים משפטים, לפני שאני מציירת.
עכשיו, הרבה אנשים לומדים באמת את השפה הזאת, ואז לוקחים את זה למופשט ולדברים אחרים. אני פשוט התאהבתי בזה, והמשכתי עם זה. הרבה בגלל הדמיון שראיתי לכלים של ימימה, ראיתי שהכלים של ימימה כל הזמן באים לידי ביטוי בעבודה הזאת. אז הרגשתי שזה ממש נעים לי. אורלי, מה את אוהבת? היא אמרה שהיא אהבה יותר את הפיגורטיבי, למה יותר התחברת? מה, אני לא יודע, אם את מציירת, זה גם זמן להגיד את זה, כן? לא, אני לא מציירת. האמת שמחול זה מעניין, כי היא פיגורטיבי, וכמו שאת תיארת את זה, זה משהו שהיסוד שלו הוא נורא ברור. ואת יכולה להוסיף לזה את הפרשנות האישית שלך. במחול יש משהו שהוא מאוד מאוד מופשט. כאילו זאת שפה, לא סתם נגיד, הז'אנר של מחול הוא פחות נגיש. יש כזה את החובבי מחול. אבל יש משהו בי שנורא רוצה להנגיש את השפה הזאת לכל אחת באשר היא. כי כאילו תנועה זה דבר בסיסי, קיומי, שהוא נורא נורא ברור, ואנחנו גם נורא מגיבים לו, נגיד תינוק שזז וכל מילימטר של התפתחות השינוי, אז אנחנו נורא נורא מגיבים לזה. וזה נורא ברור לנו, אף אחד לא לימד אותנו, אבל זה ברור שההתפתחות שלו נע על גבי יציר התנועה. ומשהו מזה הולך לאיבוד, אני מרגישה. אז קודם כל, ובפרט, נשים, ומה שמאפיין את הנשים בלהקה שלי, חלקן דתיות וחלקן לא דתיות, אבל אלו רקדניות מקצועיות שבחרו לשמור על האיזון בין המקום המקצועי לבין המקום המשפחתי. אז הן יולדות והן אימהות, וזה... המרקדניות אחרות לא יכולות ללדת ולהיות אימהות? יש הרבה... אתה יודע, בעולם המחול יש משהו מאוד מאוד טוטלי, מאוד מאוד מאוד... זה ממכר, זה תענוג גדול לעסוק ביצירה. ויש בזה גם עבודה גדולה של ברורים וליטוש, וזה מאוד דורש. ואני מכירה את המקום הזה, באמת מלפני ימימה. וכל הקשר שלי ליצירה הוא באמת עבר איזשהו שינוי. זו עוד איזושהי שפה שדרכה אני מדברת, דרכה אני מביעה, דרכה אני רוצה לתת, דרכה אני רוצה לפגוש, להפגיש. אבל זה לא התכלית עצמה. אז אני חוזרת למה ששאלת אותי, מחול הזה מאוד מופשט. כאילו מחשב פה נרקוד ותשאל אותי על מה היצירה, אז קודם כל, היצירה עוסקת בשמחה שלא תלויה בדבר, שמחה קיומית פשוטה, בעצם הקיום שלנו. אז זה נורא מופשט, ואפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים. אז הקורונה התתה את זה לכל מיני כיוונים, וזה גם היה חיפוש אמיתי שלי, איך אני שומרת על האיזון הזה של השמחה ושל הסרקולציה הזו בין הפנים ובין הבחוץ, עם כל הטרפת הזו שכל כך... אינטנסיבי, וכל הילדים בבית, טה-טה-טה. איך את שומעת על האיזון הזה באמת? אתה יודע, זה כמובן הולכת על חבל נורא דק. חבל נורא דק. אז קודם כל, באמת, וזה גם נורא נמצא ביצירה, חלק מהמקומות זה תחושת כאילו הקירות סוגרים עלינו ועליי. זה אינטנסיבי, ואני נושמת, כאילו בצער הרחבת לי, אני נושמת לתוך המקום הזה ושומרת, איך אני שומרת על השמחה? קודם כל מפשוט ראיית היש, להודות על מה שיש. כאילו לדעת להצטמצם ולהיות נורא ערנית לרגע שבו אני יכולה לגנוב החוצה. אצלי זה היה, לא יודעת, לעשות יוגה באיזה נחל ליד הבית. באמת, זה הכיף שלנו כי... גם עברתם דירה בקורונה, לא? עברנו דירה ושיפצנו, וקצת מהמעצבת פנים שלי כזה הייתה... נוכחת, וכן, היה ממש כיף מהבחינה הזאת, אז זה כאילו לשמור על הפנים חוץ הזה, ואיפה שאנחנו גרים, זה לא וייב של עיר כזה, הרבה מעברים בפנים, אני חושבת, עוזרים לשמור על האיזון הזה של השמחה, והרבה קשב, מתי אני צריכה רגע להגיד לילדים, חבר'ה, תעשו מה שבא לכם, אני עכשיו, כאילו, יוצרת לי איזשהו מרחב בתוך הבית, ו... תכבדו את הספייס הזה שלי. איפה היית עכשיו מדבר לסוף הקורונה? היית צריכה להגיד את זה עוד לפני, חבל, זה אחלה טיפ לאימהות
ששנה שלמה ממרץ כבר תקועות. כן, אבל כאילו משהו בעולם שלנו לפני זה, המון כזה בחוץ, בחוץ, כאילו הרבה מהעבודה גם נכנסה הביתה, אז היה צריך ממש ליצור סירקולציה פנימית, כאילו מעבר בין העבודה לבין הבית, לבין הזמן איכות עם הוד, לבין הזמן איכות עם עצמי, זה ממש לייצר את הזמן במרחב לכל מקום, וזה לקח זמן. חני, לגבי, אתה יודע, את מתחילה עכשיו את כל התהליך של לחזור קצת לשגרה, כן, עכשיו, איך זה, איך בעצם לוז של אומן פיגורטיבי בנוי, זה הרי זה הרבה תערוכות, נכון? כן. יש מצב שתערוכות עוברות רק למרחב הדיגיטלי? לא, לדעת? אני מקווה מאוד שלא. לא. למה? זה, לא זה יכול נחשף, כמה אנשים, בואי, דבר שני, הדוגרי, כמה אנשים מגיעים לגלריה מול כמה אנשים יכולים להיחשף את זה ברשתות חברתיות? סבבה, שיחשפו ברשתות חברתיות, אבל שלא יסתפקו בזה, כי זה עומק שאי אפשר להעביר במדיום של צילום. זה במיוחד לעבודה שלי, אני יכולה לעבוד חודשיים על ציור, אז מה המצלמה קולטת מזה? זה קולטת את הדימוי באופן כללי, אבל כשאתה בא ואתה רואה את הציור פנים אל פנים, פנים אל ציור, זה משהו אחר לגמרי, אין מה להשוות בכלל. זה קצת, נגיד הופעה לעומת לראות את זה במסך, נכון? ממש. כן. גם את מרגישה? זה מפגש, כן, זה מפגשים אחרים, אבל אני חושבת שגם הקורונה והעולם הדיגיטלי, אני מרגישה ככה על עצמי, שזו מין קריאה ללמוד לשלב בתוך המדיום של האומנות. זאת אומרת, גם אני בתוך מחול ממש פותחת את עצמי ללמוד, להשתמש בעוד כלים, בתוך היצירה, לא בתור אילוץ, אלא גם, אני חושבת שהקורונה פתחה את המקום הזה מאוד, גם באמת בעולם המחול המון דברים קרו בווידאו, ואני לא חושבת, ברור שזה לא כמו, אתה יודע, שזה המשפריצה על הקהל והמפגש הזה, ושהקהל שומע את הנשימה ואת הדופק של הרקדנים, אבל יש גם אפשרות לשלב, ואני חושבת שהקורונה כזה הזמינה את כולנו. לפתוח את הראש. מבחינתי, הצילום שאני מעלה זה רק טיזר. בואו תראו את הדבר האמיתי, ככה אני מתייחס לזה. את מרגישה בפעמים שנכון, בואי, אומנים, אם אורלי מתפרנסת ממכירת כרטיסים וכולי, את מתפרנסת בעצם ממכירת ציור. ותמיד חייבתי לשאול את השאלה הזאת של ציירים. השקעת בציור עכשיו חודשיים, אוקיי? זה הבייבי שלך. ולמכור אותו זה לא כואב? מאוד. כואב מאוד, במיוחד שזה דברים שהם מאוד אישיים. וזה דברים, לפעמים אני מציירת, אתה יודע, ציירתי את הבן שלי ואת הקלה שלי, ופתאום זה הולך למישהו אחר. מישהו קנה את הבן כן. שלך ואת הקלה שלך? כן. אני מקווה שזה זה, זה הם או שמישהו אחר? לא, מישהו אחר קנה אותם? כן, כן. כי הציור לא מדבר לא על הבן ולא על הקלה, הם פשוט היו מודלים בשבילי, בשביל רעיון אחר, בשביל סיפור אחר שרציתי לספר. ואותו אחד שקנה, כנראה הסיפור הזה נגע לו ודיבר אליו, אז הוא קנה. מה הסיפור שם בעצם? במקרה של הציור של הבן שלי למשל, זה סיפור מול כיסא נדנדה, שמופיע בהרבה מהציורים שלי, שדווקא כאן, זה אחד הציורים הראשונים שציירתי אותו, באותה שנה הבנתי שהכיסא נדנדה הזה, בהתחלה ציירת אותו סתם כאובייקט מעניין לציור, ואחר כך הבנתי שהוא מסמל משהו. ועם הזמן הבנתי שהוא מסמל עבורי את האימהות, ואת הכוח האימהי הפנימי, מה שימימה קוראת לו הבינה. זאת אומרת, היא לא קוראת לו ככה, הקבלה קוראת לו זה ככה, אבל ימימה הנגישה לנו את זה שנדע מה זה כוח הבינה. ומאז באמת השתמשתי בכיסא הזה להרבה ציורים. אז במקרה הספציפי הזה, הבן שלי פשוט ישב בכיסא. ובגלל שהוא ישב בכיסא, ובגלל התהליך שעברתי מולו, אז הבנתי שהעניין הזה של אימהות קשור איכשהו לכיסא הזה. זה כיסא שאמא שלי גם נתנה לי אותו, שאני הייתי קטנה. וואו, ממש כיסא נדדה קטן כזה, כן. והציור השני? הציור השני זה הקלה שלי שדגמנה עבורי את אשת עובדיה. שיש
את הסיפור עם אשת עובדיה שהלכה לנביא, היא לא כתוב שזאת אשת עובדיה, אבל זה מה שהמפרשים אומרים, שהיא הלכה לנביא ואמרה לו שאין לה כלום בבית, כי היא בעלה נפטר, והיא צריכה עזרה דחופה, היא הלכה לנביא אלישע. והוא אמר לה, תיכנסי לחדר סגור ותתחילי למזוג שמן, מעט שמן שיש לך לעוד כלי ועוד כלי ועוד כלי, ובאמת השמן לא נגמר עד שהכלים לא נגמרו. אז ציירתי את הציור הזה, וכנראה מי שראה את הציור, זה עשה לו משהו. אתם שתיכן מגיעות מרקע מאוד דתי, יוצרות גם מתוך המקום הזה. מה המקום, נקרא זה האמוני בתוך היצירה שלכם, אורלי? את גם מגיעה ממקום לא דתי מכלום. נכון. תראה, אני חושבת שבאופן טבעי, המקורות השראה והדברים שאני שואבת מהם, הם פשוט מעולם הרוח שלי, מדברים שבאמת מעסיקים אותי, זה לאו דווקא דתי, למשל, אני עוד לא, אני כמעט סגורה על השם של היצירה, ואני חושבת לקרוא לה ארץ. ואחד מהטרקים שאני משתמשת בהם, זה ארץ זבת חלב ודבש, ששר אותו נינה סימון. שגם כל החיבור הזה של למה נינה סימון שרה את ארץ זבת חלב ודבש, למה היא מבצעת את זה? וזה קשור לשורשים שלי, כי אבא שלי עלה מדרום אפריקה, ואני גדלתי על הרבה מאוד מוזיקת בלוז וג'אז, אז כאילו החיבור הזה של ההורים שלי עשו עלייה, ונינה סימון שרה את זה בהתחלה ודבש, זה משהו שהוא נורא אישי בשבילי, והוא נורא בית בשבילי. אז אני הולכת עם זה, ואני מוצאת את החיבור לתוך נושא. אז מבחינתי זה העולם הפנימי שלי, והוא לגמרי יהודי, כי זה העיסוק, כאילו, העיסוק שלי, זה לאו דווקא דתי. המחול שלך יהודי? למה לא דתי? תראה, הוא דתי... רואים אישה כמוך עם כיסוי ראש כזה, ישר לוקחים את זה לכיוון הדתי. נכון, נכון. כי הוא דתי מהבחינה הזו שאני עובדת באופן ששומר הלכה. אנחנו נופיע לנשים, אבל אני יותר, לא יודעת, יותר קוראת לזה יהודי. כמעט דתי ביצירה הזו. זאת אומרת, אתה מבין? זה יותר המסגרת ההלכתית שאני מופיעה לנשים, אבל, ואני לא אעסוק בתכנים שהם סותרים, שהם נורא נורא, כאילו, שאולי הצנאה יפה להם מבחינתי. אני לא אעלה אותם על הבמה, אבל זה קשור למקום הפנימי שלי כיוצרת. חני, מה איתך? בכל הקטע, אני חושבת, על הרצף, נקרא לזה. כן, לא, אני מאוד מזדהה מה שאורלי אומרת. זאת אומרת, היצירה שהיא נובעת ממקום יהודי. עכשיו, אתה שואל למה לא דתי. המילה דת היא לא מתאימה בעיניי, כי דת זה יכול להיות, יש הרבה דתות. ובבחינתי אני לא משווה בין יהדות לדתות אחרות. מבחינתי יש יהדות. ודתות אחרות לא קשורות אליי, לא, הם לא אני. אז אני בתוך העולם היהודי. אני בטקסטים היהודיים, אני בדימויים היהודיים, אני ברעיונות היהודיים. זה מה שמעניין אותי וזה מה שיוצא. זה מה שאני יוצרת בסוף. אני אתן לך דוגמה. למשל, חלק מהשפה התנועתית שיצרתי נבע מהאותיות. ממש יצרנו מין רצף תנועתי כזה לכל האלף בית. אז יצא משהו שהוא כמו איזה קאטה באומנויות לחימה, כאילו עם וייב מאוד מסוים ותדר מאוד מסוים, וברור לי שזה נמשך מהמקום הזה של האותיות. אז זה מעניין אותי, כאילו המקורות השראה מעניינים אותי, אבל זה יהודי, זה לא דתי. אני לא אקבלה למחול סופי. אני פשוט חושבת שיוצרים שעושים אמנות יהודית, הם שואבים מתוך המקום הזה, הם מתרגמים איזשהו, זה יכול להיות מילה, אות, נושא, הם מתרגמים את זה לאמנות, והתרגום מעניין אותי בעצם. קודם כל מעניין לקחת את תרבות יהודית כתרגום לזה, אבל אני חייב לשאול אתכם, אתם נשים שיוצרות באמנות, והרבה פעמים יש המון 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 גבולות דווקא לנשים דתיות, אוקיי, תמיד מדברים על שירת נשים, אבל גם, בואו, את מופיעה רק לנשים, את גם לוקחת את ה, אני לא יודע איזה הגבלות יש לך, אולי, ועדיין, תמיד נשים זה לא עירום. מה? אני לא מציירת עירום. לא עירום?
ואת מרגישה מופלט קצת? לא. שחסר לך איזה חלק בפאזל השלם של האומנות שלך? לא, זו הייתה החלטה לגמרי שלי. אני פשוט לא מרגישה לא צורך ולא חיבור ולא רצון לא לצייר את זה ולא להציג את זה. וחוץ מזה מרגישה איזו הגבלה שבגלל שאת יוצרת מתוך מקום אמוני, יהודי, שלא מתאפשר לך להביא את עצמך? לא. זו... לא. אני גם לא מרגישה הגבלה. אני חושבת שאפילו חלק מהיצירה מבחינתי זה לחפש בתוך הגבולות את המרחבים, את האיכות, את אני חושבת שנולדת פה שפה. ועם העולמות שאני מגיעה מהם, שבאמת זה לא העולם כן יהודי, אבל לא דתי, וכל התהליך האישי של התשובה, אני חושבת שזה חשוב לי. כאילו זה תמיד, נגיד, בלבוש, קוד לבוש. אז מצד אחד, קודם כל, כל הרקדניות, כל אחת, אין פה איזה כלל או חוק, אז איך אני כן מביאה משהו שמכבד את האג'נדה שלי, בלי שהוא יהיה חנוק מדי, סגור מדי, שהוא פשוט יהיה פתוח כמה שאפשר, זה אתגר. זה חיפוש, ואין פה איזה כלל יסוד שמנחה אותי שזה ככה ולא אחרת, אבל יש את החיפוש ואני מרגישה מבפנים מתי זה נכון ומתי זה לא. עכשיו, כנה לגבי השפה התנועתית, אין כזה דבר שמצית את התנועות האלה, לא. לא נזיז אגן, לא נזיז חלק גוף עליון, לא נתעגל, לא. זה אפילו לא עובר במחשבה, הגוף יצייר בכל מנעד הצבעים ובכל ביט אפשרי, אבל זה בקונטקסט. איזה הקבלה יפה, נכון? שמעתי, כן. שגוף מצייר. תקשיב, מה זה ריקוד? זה איזשהו ציור בתוך, זה איזשהם יחסים בין האיברים ובין האדם לחלל ובין רקדן לרקדן, זה המון קומפוזיציה, זה כוריאוגרפיה וה חיבור למוזיקה, יש המון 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 מימדים, אז זה מה שמעניין אותי. כמו שהמקרול שלך מצייר, כמו שהמקרול שלך רוקד בעצם. נכון, בהחלט. לגמרי. ניסית פעם לעשות כזה שיתוף פעולה בין תחומים כאלה? אני יכולה לספר שיתוף פעולה שהיה לי ממש לא מזמן. בטח. שהזמרת אתי אנקרי הוציאה שיר חדש, הכתר, ואני מכירה אותה כי למדתי אצלה. גם שיטת ימימה. גם מה את למדת איתה? למדתי עם אתי יחד בקבוצה אצל ימימה. באותה קבוצה, כן. חזק. אז אתי הכירה את העבודה שלי, והיא פשוט ביקשה ממני, בואי נעשה שיתוף פעולה, וכל הרקע של השיר, זה ציורים שלי שעוברים ככה. ראיתי את זה, נכון. כן, ברוך השם, זה היה ממש פרויקט מהמם. זה היה במחשב או שאיך עשית את זה? אני לא עשיתי את הקליפ, מי שעשה את הקליפ זה בעלה, דורון, ליליק. אני פשוט סיפקתי להם את ציורים, ויש שם גם התפתחות של איזשהו רישום שעשיתי, שרואים אותו מתפתח. וזהו, זה היה חוויה מדהימה. אני מאוד מברכת על שיתופי פעולה כאלה. ואת? אני ישר עולה לי חשק. אני חושבת שזה זה מרחב, זה כמו להכין צעודה ביחד. איזה כיף לבשל ביחד. לא, באמת, ממש, כאילו ממש. כל אחד מביא את הסל מצרכים שלו, ויאללה, מה אפשר לעשות מזה ביחד? כאילו נולד משהו הרבה יותר רחב, הרבה יותר נותן מקום ומקבל, כאילו זה... כן, זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו שאפשר באמת ליצור ככה ביחד, כי בסך הכל כל יצירת אמנות היא כל כך מורכבת ועמוקה, אז לחבר שני דברים כאלה ביחד זה יכול להיות גם קטסטרופה, אבל במקרה הזה זה יצא מושלם, ועובדה שזה אפשרי, עובדה שאפשר להמשיך לעשות עוד כאלה. אתן שניכן, אם אני לא טועה, חולקות את אותו פרס, נכון? או שאת זכית בפרס השר לתרבות יהודית, כן, ואת... כן, ואני עוד לא. ואת עוד לא, אבל היגשת, נכון? היגשת שנה שעברה משהו. כן. יש עוד מחול, נכון? ובעצם, את רואים את ההתפתחות המטורפת של התרבות היהודית. עכשיו, שאלה עד כמה הממסד צריך להתערב בזה או לא? כאילו, אתה יודע, אתם מרוצות את ההכרה של ה... את זכית השנה, נכון? ממש לפני כמה חודשים, וזאת השנה תזכי שנה הבאה. כן, זכיתי בשלוש פעמים מפעל הפיס, פעם אחת משרד התרבות, זכיתי בפרסים אחרים. מה זאת ההכרה הזאת? מה זה עוזר ההכרה? חוץ מהכסף, כן, אחלה כסף. לא, זה לא עניין של אחלה כסף. הכסף הוא מאפשר את היצירה ולא את כל ההוצאות שיצירה באמת מצריכה.
אז קודם כל אני יכולה להגיד לך באופן אישי שבאמת לעבוד על שתי יצירות קודמות והנוכחית בלי תמיכה, להוציא את זה רק ממה שנקרא ההון האישי, זה היה מאוד קשה עד בלתי אפשרי. יש עלויות, חוץ מיש עלויות הקמה, יש סחירות של מקום, רקדניות וכו'. מי שרוצה להיות עשיר, את אומרת שלא ילך לאומנות. לא, כן. לא, פחות. מעט. כן. שם זה. שמה? רק מעטים נראה לי. אמרת שרק מעטים נהיים עשירים מזה. רק מעטים נהיים עשירים מזה. אני חושבת שרוב האנשים זה באמת פשוט מסירות נפש, מה שהם עושים. לא, אבל אני חושבת, אתה אמרת שאני מתפרנסת ממכירת כרטיסים. אני מטפלת בתנועה. אני מלמדת מחול. אני מנחת ימימה, אני מטפלת רגשית, ואני עושה, כאילו זה בשביל, באמת, בשביל הנשמה, ואני כן, אני רוצה להגדיל את המקום הזה, אבל אני לא יכולה לבסס את עצמי רק על, בפרט עם המקום הזה של רק לנשים, ורק מהיצירה כרגע, ובגלל זה אני חושבת שמאוד חשובה ההכרה, מאוד מאוד מאוד, כי ככל שיש יותר הכרה, אז יכולה יותר הנגשה, יותר צריכה, ולא רק לחובבות המחול ובוגרות מגמות, אלא אחד הדברים שהכי שמחו אותי, זה פעם שהופענו באיזשהו מושב, היו שם כמה כאלה, באיזשהו בית עם, הבאנו לילולאום ויצרנו שם במה, וכל מיני תימניות בנות 80 ו... כאילו שבחיים לא היו הולכות לקנות כרטיס למופע מחול מודרני, היו שם, ואמרו, יאה, איזה כיף, עשיתי כזה כיף, חשק. וזה עשה לי את היום, כאילו, הרבה יותר מיואו. כאילו, הפגשתי אותם עם המקום של התנועה אצלהם, והתחשק להם לרקוד, והם קמו לרקוד בסוף, מול, אתה יודע, מופע מחול מודרני. אז, כן, אני חושבת שההכרה מאוד מנגישה. גם לך, ההכרה הזאת, אתה יודע, קודם כל זה מרגש שזכית בפרס השר. מאוד, כן. תעודה יפה כזאת, והטקס מרגש, וסרט שלם. כן, כן, זה היה מאוד מאוד מרגש, זה עדיין מרגש. אני חושבת שזה, כן, זה נתן לי תחושת אחריות דווקא. למה? מה זה תחושת אחריות? כי מישהו אמר לי, תשמעי, אנחנו מאמינים ביצירה שלך, ועכשיו אני צריכה, זאת אומרת, אמנם זה מתבסס על מה שכבר יצרתי, אבל אני רוצה להמשיך ליצור ואתה יודע, להמשיך להוכיח את עצמי כמישהי שראויה לזה. אני חושבת שמשהו מאוד חשוב זה, ושוב, אני מתחברת למה שאורלי אומרת, שאומן יש לו את הרצון שלו ליצור, אבל הרצון שלו ליצור הוא לא רק בא מתוכו. זאת אומרת, הוא גם בא מתגובות. הוא בא מזה שמישהו נהנה מהיצירה, ממישהו שמתלהב, אז ככל שיש יותר הכרה, בעצם הרצון מתגבר, ורצון זה ממש חשוב, כי יש ימים מאוד קשים שבהם זה נראה שהיצירה לא מתקדמת לשום מקום, או שאין לי מה להגיד, אין לי מה לחשוב, אין לי כוח, כל מיני מניעות כאלה שבדרך גם אורלי מכירה, וכן, וברגע שאתה יודע שיש קהל שצמא, אז אתה יודע, זה כמו תנועת, מה תנועה ש... כמו שואב אותך כזה, אבל שואב בקטע טוב. זאת אומרת, תנועה כזאת שיכולה לזרום. אתה יכול להוציא מעצמך וזה הולך לאנשהו. לעומת אם אני הייתי יוצרת ואף אחד לא היה מסתכל, אז אוקיי, אז נתקע בקיר, אז מה עשיתי? אין סירקולציה, אין כאילו. בדיוק, סירקולציה זה מיישב. אין משוב כזה, גם דדליין. כן. אתה יודע, הרבה פעמים זה... דדליין, כאילו זהו, אני בחודשי, אני צריכה להגיש את זה לפייס עד, ואם לא אז, אז זה גם כזה, פשוט זה נכנס ללוז, ויכול להיות שעם האינטנסיביות של החיים, עם ענייני פרנסה ועם ענייני משפחה, זה היה ממש נדחק, אבל אני מאוד שמחה על הדדליינים האלה, הם לפעמים מאתגרים מאוד, אבל זה גם מוליד ומייצר. עכשיו, דיברתי על מוליד ומייצר, יש דברים חדשים בקנה, את יש לך מופע חדש עכשיו, נכון, שהולך לעלות, מצולם. נכון. אמרת, קוראים לו אולי ארץ? קודם כל, שמחה שלא תלויה בדבר, ישר זרק אותי למקום, כאילו, כולנו היינו כאן בארץ, בלי יכולת לצאת מהארץ, בלי לברוח, לנופש ביוון, ומלא, אני ראיתי מלא אנשים בצפון, אבות ובנים עם תרמילי גב מטיילים. כאילו אמרתי, וואלה, אנשים נהנים פה בארץ, למדו להעריך את מה שיש, לא לברוח. וגם המקום הזה הפנימי אצלי, ששני ההורים שלי עשו עלייה,
ועזבו את המשפחות שלהם ובאו לפה. מאיפה אבא שלך עשה? אמא שלך מדרום קנדה. אפריקה? אבא מדרום אפריקה, אמא מקנדה. והם באו לארץ, ושאר המשפחה נשארו בחול. אז גם מבחינתי מה שקשור לשמחה קיומית, עצם היותנו יהודים על האדמה שלנו, בארץ שלנו, עם כל האתגרים, ויש פה אתגרים, זה חלק משמחה קיומית. אני חושבת שכאילו לא סתם קיבוץ גלויות, אנחנו באמת מייחלים שיהודים מכל העולם יגיעו לכאן, שיהיה את המקום, שזה יהיה הבית שלהם, שהם ירגיש שזה הבית שלהם, בין אם הם כאן ובין אם הם לא בארץ, אז אני חושבת לקרוא לזה ארץ. וגם הסאונד כזה היה נראה לי מין מטומצת כזה ויפה. אז מה מתוכנן לך עכשיו אחרי הקורונה? בעזרת השם שנעבור אותה, כן, אנחנו... בעזרת השם, זה ככה נראה בכל אופן. אז כמו שאמרתי, אני במהלך של סדרה של ציורי תפילה כאלה. מה שקורה עכשיו זה שבעצם אין תפילות יותר בחוץ. את לא מרגישה קצת באסה שאין תפילות יותר בחוץ? זהו. אני ממש מתבאס מזה. אצלנו נשאר, אנחנו נשארנו את המניין ואנחנו לא מוותרים עליו. כאילו אמרנו שזה נשאר ככה, בני, כאילו, שכנים בנו אוהל, אמרנו לא מפרקים את האוהל ו... זהו. לא, זה אצלנו לא. עד החורף הקרוב בצפת. זהו, זהו. היה לזה פלוסים ומינוסים, ממש. כאילו, זה גם פתח את הראש לחשיבה אחרת על תפילה, אני חושבת. אבל כאילו זה כבר לא אקטואלי באיזשהו אופן, מצד אחד. מצד שני, העניין של תפילה הוא תמיד אקטואלי. אז אני עדיין בחיפוש הזה של לאן זה ילך. נראה, ימים יגידו. את לא מרגישה קצת... מתבוננת מהצד בכל הקטע של התפילות שהיו בחוץ? את יודעת, כי את מציירת את זה מהצד, אבל את לא יכולה להיות שותפה כאישה? בפנים. כן. אתה כאילו רוצה להכניס אותי למקום הזה של מה החלק שלי במניין? לא. אז לא. אתה שואל? איך שאת מרגישה את עצמך כאישה? זאת אומרת, כן. שאת מציירת בעצם את התפילה של הגברים, אבל את לא לפעמים אומרת, רגע, איפה המקום שלי שם? או שאת אומרת, המקום שלי דווקא... פה מאחורי המכחול. אז בוא נדבר קודם כל על המניין עצמו. אני לא פמיניסטית במובן המקובל של המילה. אני פמיניסטית במובן הזה, זאת אומרת, יש הרבה דברים טובים בפמיניזם שכמובן אני עוצרת ואני מאמינה בקול של נשים וחשוב, אבל אני מאוד מאמינה גם בהבדלים בין גברים לנשים, הבדלים תפקודיים בעיקר. ולכן אין לי רצון להשתלב במניין עם גברים כאחת מהמניין, כי אני לא חושבת שזה התפקיד שלי, ואני גם נהנית מזה. אני נהנית מזה שזה לא התפקיד שלי, יש לי מספיק תפקידים אחרים. אז כן, את גם מזדהה איתי. אז כן, אז אני צופה. אני צופה הרבה על המשפחה שלי, זו משפחת כהנים, ויש לי רק בנים, ויש לי... כמה בנים יש לך? יש לי 7 בנים. 7 בנים? כן, 9 נכדים בנים. לי יש 7 בנות, 7 בנות. אולי... כאילו, כן, שידוכים. אתם 7 בנים ו7 בנות? כן. לי 7 בנות ו2 בנים. רגע, אבל המשכנו... ו4 נכדים. בנים או בנות? רגע, בנים או בנות? נכדים, בנים. אז זהו, אז אצלנו זה 9 נכדים בנים. שזה כאילו המשיך את הרצף. לא, נו, זה 7. נשמתה לו. הנה, הוא צוחק עכשיו אוריה. אנחנו כן, נשחקים שם איזה, זה כי... את רוצה להגיד שיש 7 ילדים, 7 בנים יש לך? כן, כן. ו9 נכדים בנים? כן, ועכשיו נולדה לנו נכדה. מזל טוב. כן, ברוך השם לפני כמעט חודש. כן, וכולם כהנים. וואו. אז כשהם מגיעים נגיד לבית כנסת ביחד, ויש 3 דורות של כהנים שעולים לדוכן, זה מרגש, אין דברים כאלה. אז באמת הציור הראשון שציירתי זה היה ברכת כהנים. וואו, איזה מטורף. אז כן, וכמו ש... כמו שורש בעשייה שלך. כן, כן. אבל יחד עם זאת, בגלל שבאמת אני מחפשת את התפילה באופן כללי, ואני מאוד מאוד מתחברת לתפילה של נשים, אז זה לא אומר שאני לא אצייר נשים מתפללות. פשוט מה שעכשיו יצא זה הדברים, שני הציורים הראשונים האלה, אין בהם נשים. אבל כן הייתי רוצה לצייר נשים מתפללות. ממש, אני מאוד מאמינה בזה. אתם ממש, שתיכן ממש כאילו חלק מזה והכל.
ועכשיו, אולי ברכה לנו פה לא נורא בסדר, כך היא הלכה לנו. אבל זה מאוד קשור אחרי שאת יודעת, נמצאת עם 7 בנים, 9 נכדים. כן. נכון? וואו. ואיך זה, את יודעת, זה לגדול בית של גברים, ואיך הם תופסים את סבתא מציירת? הם עושים פרגנים. כן? בטח, מאוד. קודם כל, אתה עם הסבתות הכי כאילו צעירות שראיתי, אתה יודעת, זה כולכם אחת מציירת, אחת מחוללת. למה לא? לגמרי. כן. כיף, חיים. כן. ואם עכשיו מישהי צעירה רוצה עכשיו להתחיל מחול או לצייר, תנו לי טיפ אחד מכל אחת מהתחום שלה. מה הדבר הראשון צריך לעשות? קודם כל, פשוט בואי לרקוד. קודם כל, תעשי את זה. ריקוד זה לא דבר שמדברים עליו. אפשר לדבר עליו, אבל ריקוד זה דבר שעושים אותו. קמים לרקוד. להתחיל להזיז. כן, אז כמובן, זה כל דבר לגופו ועניינו. אם אחת רוצה כזה להתמקצע וזה, ושואלות אותי, אני חושבת שזה חלק מהפיתוח של שפת המחול בעולם היהודי. כן, נשים הן משפחתיות, הן יולדות מי יותר, מי פחות, אבל זה מרכז, וזה חלק מהשפה, אז איך? וזה לגמרי לגמרי אפשרי. אני חושבת שכל המקום הזה נפתח לגמרי, ואני נורא מקווה שהוא לא יסתור את המקום היהודי. כאילו זה לא ההבנה שאם אני רוקדת, אז זה לא מסתדר, זה סותר, לא. איך לחבר, בלי להתפשר על המקצועיות. זה מימד אחד. מימד שני זה יש אישה באשר היא, כמו הסבתא התימניה המאממת הזו, או מישהי, יש מלא שאומרות לי, יו, זה החלום שלי לרקוד פעם, זה החלום, אז יאללה, בואי לרקוד. אז את לא תרקדי בבת שבע, את לא תלכי, אבל את יכולה מאוד להתפתח בתוך העולם הזה ועם השפה הזו, אז פשוט to do it. חני. אני מסכימה מאוד. אני יכולה לספר על עצמי, בסדר? כי רק על עצמי לספר ידעתי. אני תמיד ידעתי שאני רוצה לצייר, אבל 7 בנים זה באמת אינטנסיבי. בכלל, 7 ילדים, ילדים זה אינטנסיבי. לא, בנים, בנים זה גם אינטנסיבי. ובנים זה מאוד אינטנסיבי, כן, נסכים על זה. אז מה שעשיתי זה שכל השנים האלה הייתי יוצרת בלואו-קי. זאת אומרת, בזמן הפנוי שהיה לי, יצרתי. עשיתי כל מיני תחומים של אומנות. עשיתי צורפות, ועשיתי ויטראז', ועשיתי... לימדתי ריקודי בטן אפילו. כן? ו... פה הקטע של המחול עכשיו... התחבר. מתחבר קצת. גם אני מתנועת על הנייר. כן. וביום שבו הרגשתי שאני יכולה לצאת להתמקצע, אז עשיתי את זה. זאת אומרת, לא שילבתי את גידול הילדים האינטנסיבי עם הלימודים וההתמקצעות. חיכיתי שיעבור שלב ראשון, ואז להתחיל שלב הבא, את השלב הבא. ואז יכולתי באמת להתמסר, גם פה וגם פה, אבל הייתי צריכה כל הזמן להיקרא בין שני הדברים האלה. ובאמת צריך, זאת אומרת, זה לא קל לאף אומן, אתה יודע, להגיע למקומות שמכירים אותו ושהוא מציג והכל. אז נעזרתי המון, אם אתה שואל אותי, כאילו, למה היהדות כל כך חשובה לי בעניין הזה, זה בגלל שזה באמת הכוח שנתן לי את הכוח לעשות את זה. האמונה הזאת שזה מה שאני צריכה לעשות, ושהשם עוזר לי, ושיפתחו בפניי הדלתות כשאני אצטרך אותם, זה רק בזכות זה. טוב. לא הייתי צריכה לרוץ אחרי זה בגיל 25, עם הלשון בחוץ, תוך כדי שאני מחליפה טיטול ומסדרת בייביסיטר. אז יפה, גם 7 בנים, 7 בנות ושתי בנים, נכון? והסבתות, אבל בסופו של דבר גם אמנויות גדולות. תודה רבה עד שבאתם לכאן. תודה, תודה רבה לך. כיף, למדתי הרבה בין בשיחה הזאת. תודה רבה. תודה, יונתן. היה כיף.